מנה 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 מנה. איך הגעת לעבודה? מונית שירות. בהתחלה עבדתי כמעצב מטבחים, לאחר מכן התגלגלתי חבר שלי המליץ לי ללכת לקורס ספרים. תמיד אהבתי את הנושא הזה של תספורות. נכנסתי והיום אני פה. מה אתה אוהב בעבודה? מה אתה נמשך? נמשך לעבודה עם האנשים, נמשך לחמימות שיש בעבודה, לאומנות, השוני שאתה עושה, אתה מייצר משהו, זה כיף. הלו, היי, מה שלומך? כן, כן, בבקשה. מתי, לשעה 4? כן, אני פנוי, אני כבר לחתור. 100% גברת רוזן, 100%, לשעה 4, צבע, 100% גברת. 4 גברת, קשה. את מרוצה מהמספרה פה, עם השפה? מאוד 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 אוהבת אותו. אני תמיד באה אליו, תמיד עוברת אומרת שלום, גם אם אני לא באה להסתפר או לצבוע שיער. הוא חמים, הוא מכבד, כיף איתו. הייתי מעדיף להיות עובד מדינה, לעבוד שעות קבועות, להרוויח את מה שאני מרוויח ולישון טוב, בלי הרבה לחצים, בלי הרבה, זאת אומרת, כשאתה עצמאי אתה צריך לעבוד בשביל הכסף. לא היית מעדיף ללמוד מאשר ספרות? הייתי מעדיף, רק אין לי טוסיק לשבת ללמוד. אם היה לי טוסיק לשבת ללמוד הייתי לומד, פשוט אין לי טוסיק. זו מימין, זו הבת שלי הגדולה מאיה, היא בת 3, ילדה חמד של ילדה, אין דברים כאלה. והילדה מצד שמאל, זו הקטנה שלי, וזו נויה, היא בת 2, אין עליה, אין, חבל על הזמן. שתי הבנות החמודות שלי. איך הן מסתדרות ביחד? מאוד, מאוד מסתדרות, עוד מאוד. היי, מה שלומך? מה שלומך? מה, עקבת עכשיו? מה את אומרת? הכל רגיל, עובדים. עכשיו אני במנוחה קצת. מה שלום הילדים, בסדר? יופי, יופי. הכנת משהו לאכול? מה הכנת? יופי, שגעון המוזיקה, יופי.